מרכז המבקרים של איגודן במפעל השפד"ן שבראשון לציון מזמין אתכם לגלות עולם מסתורי במעמקי האדמה במרכז האקולוגי הגדול בישראל. אלפי מבקרים מגיעים מדי חודש למרכז ועשרות אלפים מבקרים בו מדי שנה. סיורים מיוחדים לגני ילדים, סיורים המותאמים לבתי ספר יסודיים, לחטיבות הביניים ולתיכונים. סיורי חיילים וסיורים מקצועיים לסטודנטים ולאנשי מקצוע. סיורי העשרה לחברות וארגונים, סיורים לגמלאים ולמשלחות מחו"ל. מדריכי מרכז המבקרים הם בעלי השכלה אקדמית מתאימה ועוברים הכשרה מיוחדת לתפקיד. הביקור במרכז המבקרים של איגודן חושף בפני המבקר את ייחודיות פעילותו של מפעל השפד"ן, את תהליך טיהור המים ואת תרומתו למשק המים בישראל. אתם מוזמנים לחוויה מרתקת ובלתי נשכחת במקום היחיד בישראל המאפשר הצצה נדירה אל עולם מסתורי במפעל מחזור המים הגדול במזרח התיכון.